יושב פה חבל לך על הזמן, וואו וואו, גגו, תאמין לי, החיים הטובים, ככה, איך גגו אומר, החיים הטובים, בוא תראה, איזה כיף, תראה לו את הבריכה, ניסים, תראה לו את הבריכה, תראה לו את המקום. איזה בריכה עולמית. תראה. הכל. איזה יופי, איזה בריכה. וואי וואי, אם לא יקר הייתי קופץ עכשיו ראש. תוך הבריכה. תראה איזה מקום, איזה נוף. עכשיו לילה, לא רואים כלום. צלם לך אותו בבוקר, תראה מה זה נוף. תאמין לי, תענוג, תענוג, חבל על הזמן, חבל על הזמן. איזה מקום, הלאה, פינה של המנגל, משהו משהו, איזה יופי, תאורה, קיור, צמחים. אפשר גם שיבה לקטוף לך, אתה רוצה לקטוף לך שיבה? תראה, שיבה, ננה, הכל. יש שיבה וננה? כן. החיים הטובים, תאמין לי, גגו, וואי, חבל על הזמן.